מסכת פסחים דף פי ט. אנחנו מתחילים בעמוד הקודם, 5 שורות מלמטה. כזכור, קודם לכן הביאה הגמרא ברייתא. בברייתא מבואר שכאשר באו 5 אנשים והקריבו את פסחיהן, ולאחר ההקרבה נתערבו אורות הקורבנות ביניהן, ונמצאה יבלת שהיא מום הפוסלת הזבח על אחד מן האורות. רק שלא ידוע אור זה לאיזה קורבן שייך, ממילא לא ידוע מי מבין 5 הקריב זבח פסול ואמור להידחות לפסח שני. ישנם 5 אנשים, 4 מתוכם הקריבו זבח כשר ואחד זבח פסול. אך מחמת שהתערבו האורות ביניהם, קיים ספק כלפי כל אחד ואחד. אז יש לנו כאן א', ספק כלפי הבשר, וממילא לא שייך להאכילה את אותו הבשר, כי כלפי כל בשר ובשר מבשר הקורבנות קיים חשש שמא זה הזבח הפסול. ב', קיים כאן ספק כלפי כל אחד ואחד מביניהם, מי הוא זה שאמור להידחות לפסח שני ומה הפתרון בעבורו. אמרה ברייתא, א', יצאו כל בשרי הקורבנות לבית השריפה, והם אינם אוכלים מבשר הקורבנות משום הספק. ב', אמרה ברייתא, אינם נדחים הם לפסח שני ופטורים כל 5 מקורבן פסח שני. למה? מחמת שבאם נדחה את כל 5 לפסח שני מכוח הספק, הלא בוודאי ש4 מתוכם כבר הקריבו פסח בפסח ראשון. ממילא הם פטורים מהבאת פסח שני. כך שהזבחים שהם מקריבים, הם מביאים אותם כחולין בעזרה ועוברים על איסור. לא ייתכן שנורא להם לעבור על איסור, גם כאשר אנחנו מעוניינים מאוד למצוא פתרון לאחד מביניהם שהקריב קורבן פסול בפסח ראשון ואמור להידחות לפסח שני. הגמרא מתייחסת לקטע זה בברייתא ואומרת, אמר מר, למדנו בברייתא אופטורין מלעשות פסח שני. שואלת הגמרא, והאיק אחד דלא נפיק, הלא יש כאן אחד מביניהם שלא מצאת לו פתרון. הלא הוא אמור להידחות לפסח שני, הוא לא יצא ידי חובת הקרבת קורבן הפסח בפסח ראשון, מה תעשה איתו? עונה הגמרא, משום דלא אפשר, אין לנו אפשרות לפתרון. מה נעשה? היכי להעביד, לייטה כל אחד ואחד פסח, שכל אחד ואחד מבין 5 יביא קורבן פסח בפסח שני, הלא כמייטה חולין לעזרה, דארבעה מנהיו אבדלהו, הלא יהיו כאן 4 שכבר הקריבו קורבן פסח כשר בפסח ראשון, יביאו כעת בפסח שני חולין לעזרה, איך ייתכן שנורא להם כך? מה תאמר? לייטה כולו חד פסח, שכולם יביאו קורבן פסח אחד וימנו עליו, וממילא הרי בוודאי שיש כאן אחד שחייב להקריב קורבן פסח שני, ודאי שהזבח הזה הוא לא חולין בעזרה, מאחר שבוודאי שאחד מן 5 שנמנע על הזבח הוא חייב בהקרבתו, ואם כן היא תועיל אותה הקרבה, הלא גם זה לא שייך, נמצא פסח נאכל שלא למנויו. הלא יש כאן 4 מביניהם שלא אמורים להימנות על הזבח, 4 מביניהם כבר אינם חייבים בקורבן הפסח. ואם אינם חייבים בקורבן הפסח, הם לא יכולים להימנות, כי הרי אדם חייב להביא קורבן פסח אחד, ולא יכולו להימנות על פסח אחר נוסף. וממילא, יש כאן 4 שהרי בהכרח, בפתרון שלך, הם מוכרחים לאכול כל אחד כזית, כי כלפי כל אחד קיים הספק, ואנחנו רוצים שביצעו ידי חובה. והרי 4 מתוכם יאכלו כאן, כשהם אינם מנויים על הזבח, יעברו כאן על איסור. אומרת הגמרא, היי מאי, מה הבעיה מעיקרה? הלא נייטה כל אחד מנאי ופסחו, שכל אחד מהחמישה יביא את פסח שני. מה אמרת, יש כאן 4 שמביאים כאן חולין בעזרה? לא. וניתנה, ויתנו כל אחד מביניהם תנאי ונעימה ויאמר, אידידי בעל מום, אם הזבח שלי שהקרבתי בפסח ראשון היה בעל מום, ממילא אני אמור להידחות לפסח שני, היי דאי תאשתה, ניבה פסח, הזבח שאני מקריב אתה, הוא זה שישמש כקורבן הפסח מצוין. והיא דידי טעם, ואם הזבח שהקרבתי בפסח ראשון הוא היה טעם שלם הראוי להקרבה, דהיינו שאני כבר לא נדחה לפסח שני, אם כן היי דאי תיאשתה, ניב ושלמים, הזבח שאני מקריב עכשיו ישמש כקורבן שלמים, אז אין כאן חולין בעזרה. הנה מצאנו פתרון. דוחה הגמרא ואומרת, לא, לא אפשר, משום דאי כחזה בשוק דכהנים הוא דאחללי, הלא מקורבן שלמים יש להפריש כמתנות כהונה חזה ושוק לכהנים. ובאם מדובר כאן בספק קורבן פסח, ספק שלמים, ובהנחה שמדובר באמת בקורבן שלמים בסופו של דבר, כלפי שמיה איגלי מילתא, הרי שאתה לא מפריש מזה חזה ושוק לכהנים, כי אתה גם לא יכול. כי מכוח הספק אתה לא יכול להביא חזה ושוק לכהנים, כי שם מדובר בקורבן הפסח, ואתה מאכיל כאן מבשר הזבח שלא למנויו לכהנים. אז בוודאי שאתה לא יכול להפריש ממנו חזה ושוק, אלא אם זה קורבן שלמים, אתה הקרבת אותו שלא כמצוותו. אז שוב יש לנו כאן בעיה. שואלת הגמרא, זו לא בעיה, הלא וניתי כל אחד ואחד כהן בעדה,
שכל אחד ואחד יביא כהן יחד עמו וימנה אותו על הזבח, והוא ימנה אותו ויהיה מנוי יחד על הזבח, הוא יוכל לאכול את אותן חזה ושוק. אם זה קורבן פסח, אז הוא אוכל כאחד מן המנויים, ואם זה קורבן שלמים, הוא אוכל כמתנות כהונה, מה הבעיה? דוחה הגמרא ואומרת, היי כהן היחידה, באיזה כהן מדובר? אי דעביד פסח, אם כבר הקריב פסח בקורבן, בפסח ראשון, דהיינו שהוא לא אמור להידחות לפסח שני, הוא לא חייב כלל בהקרבה, וממילא הוא לא רשאי להימנות. אם כן, דילמה היי פסח, הוא ונמצא פסח נכה שלא למנויה. אם אותו הזבח עכשיו שמקריב אחד מן החמישה בפסח שני, הוא קורבן הפסח, יוצא שאותו הכהן אוכל פסח שהוא אינו מנוי על הקורבן. אז לא שייך, הוא עובר כאן על איסור. ואי דלא אביד פסח, אם הכהן לא הקריב קורבן פסח בפסח ראשון, או חמת שהיה תמל הנפש, או בדרך רחוקה, ונדחהו לפסח שני, אם כן, דיל משלמימו, ולא אביד פסח. הרי עכשיו אותו הכהן מצווה בהבאת קורבן פסח. איך ייתכן שכעת תאמר לכהן, בוא תימנה על אותו אחד מבין החבורה, ייתכן ותקריב עמו יחד קורבן פסח, ייתכן שזה בכלל קורבן שלמים, ואתה לא תצא ידי חובת הקרבת קורבן הפסח, איך שייך לעשות דבר כזה? הרי אם זה קורבן שלמים, אותו הכהן לא קיים מצוות הקרבת קורבן הפסח, אז ודאי שלא שייך. אומרת הגמרא עדיין, ונייטק כולו חמישה, חד כהן דלא עבד פסח, ונמנה ילווה, שיביאו כל אותם החמישה, כהן אחד שלא עשה קורבן פסח, וכולם ימנו כל אחד ואחד על קורבנו את אותו הכהן. ממילא, הנה חמישה פסחים, דמימה נפשך, איק אחד דלא אביד פסח. הרי בוודאי שאחד מהם לא עשה קורבן הפסח, וממילא הקורבן כעת שהוא מקריב בפסח שני, הוא זה שישמש קורבן פסח, וכנף כבה, ויצא הכהן ידי חובה בכך. אז ממילא מבינה הגמרא שאכן מבחינה זאת אין בעיה, ואכן מה שאמרה הברייתא, שלא נדחים הם לפסח שני, זה לא מחמת אותה הבעיה, שאין אפשרות להקריב קורבן שלמים, שמה מביאים חולין בעזרה, וגם אם יביאו, אין לנו כאן חזה ושוק, כי אנחנו יוצאים ראש עם העניין, יש לנו פתרון בעניין. אלא אומרת הגמרא, משום דקמימית באכילת שלמים. אחת שהוא ממעט בזמן אכילת שלמים. למה? דאילו פסח ליום ולילה. הרי קורבן פסח נאכל ליום ולילה אחד. מה זה יום ולילה? כמובן שלא ליום, כי הרי נאכל רק בליל תדבר, אבל עדיין עכשיו יום ולילה, יום ולילה אחר הזבח, לאחר מכן הוא כבר הופך לנותר. ואילו שלמים, לשני ימים ולילה אחד, קורבן שלמים. אז עם אלה, יש לך כאן בעיה, כי הרי אם עכשיו יש לך ספק, בוודאי שאתה לא יכול לאכול אותו לשני ימים ולילה אחד כקורבן שלמים, כי ייתכן וזה קורבן פסח הופך לנותר, ואתה עובר כאן על קרת. אז בוודאי שמוציאים אותו לשריפה, כבר לאחר מכן, בבוקר שלאחר מכן. יוצא שאתה שורף כאן קודשים בהתכנות, ייתכן ויש כאן שלמים, אתה שורף אותם. רק שמקשים כאן על רשי, למה באמת הוא שורף כאן קודשים? אז שידחה את השריפה ליום לאחר מכן, וישרוף על ברור, על ודאי, את הקורבן, או שלמים, או פסח, שיש כאן נותר שהוא שורף אותו. אלא שאומרים כאן שהבעיה שמקצר את זמן האכילה של קורבן שלמים, ואז אם אלא הוא גורם לעשות כאן בשר נותר, כי הרי זמן אכילתו של השלמים הוא שני ימים ולילה אחד. באותו הזמן יש אפשרות לאכול את כל הזבח, ויבואו ומקצר בזמן של קורבן שלמים, וממילא יישאר לו מן הסתם גם כן בשר שהוא נותר, ואסור לאדם להשאיר נותר. ולכן יש כאן בעיה שהוא מקצר בזמן האכילה. אומרת גמרא, אתה צודק, אבל ונייתי מותר הפסח, שאביא קורבן פסח כזה שנותר הפסח הראשון, וכעת הוא קרב או בפסח שני כקורבן פסח, או בשאר ימות השנה כקורבן שלמים. ואם הוא לא חייב בהקרבת קורבן פסח שני, במילא הוא מתנה עליו שהוא יקרב כקורבן שלמים. אז בזה אין שום בעיה. ונעימה, אידידי בעל מום, היי דאייתי אשתה אני ופסח, יאמר אותו אחד המקריב מבין החמישה. אם מה שהבאתי בפסח ראשון הוא בעל מום ואני חייב בפסח שני, אז אם אלא כעת הוא יקרב מצוין כקורבן פסח. אי דידי תם הוא, אם אני הקרבתי לאלה ולאלה קורבן פסח שלם ללא מום בפסח ראשון, דהיינו שאני פטור בפסח שני, ניבה היי דה אי תי אשתה שלמים. דמותר הפסח נאכל ליום ולילה אחד, שהרי גם כאשר הוא קרב שלמים, מחמת שהוא מותר הפסח, הוא נאכל רק ליום ולילה אחד ולא לשני ימים ולילה אחד. אז ממילא יש לנו פתרון שכל אחד מן החמישה יביא מותר פסח. כשאנחנו אומרים מותר פסח לאו דווקא בזבח שהוא נותר מהפסח שעבר, בזה אנחנו קצת נכנסים לבעיה, כי יש מחלוקת תנאים בעניין הזה. כי הרי אם הוא עבר מהבעלות של האדם הקודם ולא היה ברשות הבעלים עד הפסח שני, ממילא הוא לא ראוי להיקרב עוד כקורבן פסח, צריך שהוא יישאר באותה הבעלות.
לכן ישנה אפשרות לומר שמדובר במעות שהוקדשו לצורך קניית קורבן פסח, ובסופו של דבר השתמשו במעות אחרים, או שאדם הקדיש בהמה אחרת, לדוגמה שנאבדו המעות ומצא אותם לאחר מכן, כמו שאומרים כלפי הזבח, שנאבד הזבח ומצא אותו, כך הוא הופך לו מותר הפסח, כך גם לעניין המעות, וכעת המעות נותרו, ובאותן המעות הוא קונה כעת בהמה, המעות האלו קדושים לצורכי קניית בהמה, לצורכי הקרבת קורבן פסח, ובמותר פסח כזה מדובר. שואל הגמרא, וכי מפרישין תחילה למותרות? איך ייתכן? כן מבינה הגמרא שאתה אומר להם, תפרישו מלכתחילה קורבן שהוא ישמש כמותר, ולאחר מכן אתם תשתמשו בו בפסח שני. דהיינו, תייחדו אותו לקורבן פסח, ואז אם אלא הוא הופך למותר מפסח ראשון, וכך תשתמשו בו בפסח שני. איך ייתכן להפריש כזו בהמה שהיא תשמש כמותר הפסח? הלא זה רק דין בדיעבד. עונה הגמרא, לא, ונתרחו ונייטה, דהיינו שהם ילכו לחפש אצל האנשים, נייטה מותר הפסח. דהיינו, הלכו לחפש אצל אלו שאכן הפרישו בעבור עצמם קורבן, נאבד להם, כפי שאמרנו, והם מצאו לאחר מכן אותו, אחר שכבר הקריבו בהמה אחרת, אז הוא מותר הפסח, כפי שאמרנו כך גם הדין לגבי המעות. אז במילא, יש כאן פתרון, כפי שאמרנו, שיקריבו את מותר הפסח או שלמים או פסח. אלא אומרת הגמרא משום סמיכה. יש כאן בעיה על עניין הסמיכה, למה דאילו פסח לא באה סמיכה, ואילו מותר באה סמיכה. הלא קורבן הפסח, כאשר הוא קרב כקורבן הפסח, הוא לא סומכים עליו את ידיהם. דהיינו, בעל הזבח וקורבן שלמים, לדוגמה, הוא סומך את ידיו על הקורבן שהוא מביא. על קורבן פסח אין דין סמיכה. מה זה הסמיכה? הוא נשען בכל כוחו על ראש הבהמה לפני ההקרבה שלה. לכן, אם מדובר בקורבן הפסח שהוא לא מצווה בכך והוא יסמוך, הרי שהוא עושה כאן עבודה בקודשים. זה כמובן אליבא דאמן דאמר שצריך לסמוך בכל הכוח. אם לא סומכים בכל הכוח, אז אין כאן שאלה. בכל אופן, אליבא דאמן דאמר הזה, סמיכה בכל הכוח, יש כאן עבודה בקודשים. יש כאן עבודה בקודשים, אז אם מדובר במותר, דהיינו שהוא קרב עכשיו כשלמים, באה סמיכה, אתה צודק, אבל אם מדובר בקורבן הפסח, לא באה סמיכה, והוא עובד כאן בקודשים, איך שייך לעשות זאת? אומרת, מה התינך קורבן אנשים, לגבי קורבן אנשים שקורבן של גבר הוא חייב בסמיכה, אתה צודק, יהיה לנו כאן בעיה. אבל קורבן נשים, מה יקלה מימר? ואם מדובר בקורבן נשים, תביא עכשיו מותר הפסח של נשים, נשים שהפרישו וכאלה נותר למותר הפסח. אותו מותר הפסח כבר אין צורך לעשות לו סמיכה, בין אם הוא קרב כמותר כשלמים, בין אם הוא קרב כקורבן הפסח. אם אין צורך בסמיכה, אז אם אלא לא תסתבך עם העניין הזה, אז תקריב אותו בין כך ובין כך ואל תסמוך. אלא אומר לגמרי, אתה צודק מהבחינה הזאת, שאם אלא יש לך פתרון, אבל משום מתנות, יש לך כאן בעיה עם עצם זריקת אדם, נתינת אדם אל המזבח. דאילו פסח מתנה אחת, נותנים רק מתנה אחת אל המזבח, ודם זבחיך ישפך למדין זאת גם לקורבן הפסח. ואילו שלמים, שתיים שאין ארבע, בקרן דרומית מערבית ומזרחית צפונית, נותנים שתי מתנות שאין ארבע, שמתפצלות לארבע הדפנות של המזבח, נותנים את זה על הקרן, על חודה של הקרן, וכך האדם מתפצל לארבע. אז ממילא, לא ייתכן שכעת אתה תיתן מתנה אחת שהיא לא שייכת בקורבן האחר, כשיש לך ספק האם הזבח הוא קרב כשלמים או כקורבן פסח. אומרת הגמרא, מה אינף קמינה? מה אכפת לי איזה מתן דמים הוא ייתן? הלא ואתנן, למדנו בזבחים, כל הניתנין על המזבח החיצון שנתנן במתן אחד, כיפר. גם אם מתן מתנה אחת, הרי שהוא כיפר אפילו, שזה זבחים כאלו שצריכים להינתן בשתי מתנות שאין ארבע. ממילא שיתן מתנה אחת, וגם בהנחה שזה קורבן שלמים, הרי שהוא כיפר. אלא אומרת הגמרא, משום דאילו פסח בשפיכה, ואילו שלמים בזריקה. לגבי קורבן הפסח, נאמר בדם זבחיך יישפך. לגבי קורבן חטאת זה בנתינה, לוקח באצבע מהמזרק ונותן על המזבח, ולגבי קורבן שלמים זה בזריקה, כתוב וזרקו, דהיינו לזרוק את האדם ממרחק מהכלי אל המזבח, אז יש כאן מצווה אחרת. אם זה פסח, תשפוך בעדינות לכיוון היסוד, אבל אם זה של שלמים, צריך לזרוק את אדם. ממילא יש כאן מצווה אחרת, איך תעשה? אומר עדיין, מה נפקמינה? מה נפקמינה הלכתית? ואתן, יש לנו ברייטה, גם בזבחים, כל הניתנין בזריקה שניתנן בשפיכה, יצא. אם נתן בשפיכה, יוצא, אז תיתן בשפיכה. אם זה פסח, לילה ולילה. אם זה לא פסח, תצא ידי חובת, גם קורבן שלמים. אומרת הגמרא ודוחה בסופו של דבר, אימא דקה אמרינן, דאי עבד. כל מה שאמרנו, כל הניתנין בזריקה, שניתנן בשפיכה, יצא. וכמו כן מה שאמרנו לפני כן, כל הניתנין על מזבח החיצון שנתן במתנה אחת כיפר, כל אלו זה רק בדיעבד. אם נתן אותם ככה, אז הוא יצא ידי חובה.
אבל לכתחילה נמי, וכי ייתכן לומר שלכתחילה נורא להם כך לעשות, ללך ולהקריב קורבן פסח שני, להשיג מותר הפסח של נשים, להקריבו, שלא צריך סמיכה, ואז עם פסח עם שלמים, תיתנו מתנה אחת ותשפחו את הדם, ומילה יצאו ידי חובה, לא שייך להורות כך לכתחילה, למה? כי דין זה נאמר בדיעבד, לכן אמרה הברייתא שפטורין כולן מקורבן פסח שני, ואין פתרון לאותו אדם מבין החמישה שזבחו היה פסול בפסח ראשון, אין לו פתרון, וממילא באותה השנה הוא לא הקריב קורבן פסח כמצוותו. אומרת המשנה, האומר לבניו, הרי אני שוחד את הפסח על מי שיעלה מכם ראשון לירושלים. בא האדם ואומר, אני עכשיו הולך לירושלים. שוחט בין הארבעים את קורבן הפסח, ואני שוחט על מי שמביניכם יעלה ראשון לירושלים. דהיינו, הם לא היו בדרך רחוקה שפטורין, הם היו בסמוך לירושלים, על פי שיטתו של רבי עקיבא, אנחנו נלמד את זה צדיק ג', רבי עקיבא, רבי אליעזר, הם נחלקו לעניין הזה איפה הם היו בדיוק, בכדי לא להיות בדרך רחוקה, הם צריכים להיות בעזרה או מחוץ עלה, הפועל הולכים על יבד רבי עקיבא, שהיו מחוץ לירושלים, בסמוך לירושלים, והוא אומר, מי שיעלה מכם ראשון לירושלים, אז ממילא, הזבח שאני שוחט הוא יהיה בעבורו. אנחנו מבינים שהאבא בא ואומר שאני ימנה את הבן שיגיע הראשון, הוא יהיה מנוי על הזבח. אומרת המשנה, כיוון שהכניס הראשון ראשו ורובו, זכה בחלקו ומזכה את אחיו אמו. אחר שהוא הכניס ראשו ורובו פנימה, הוא זכה בקורבן הפסח, דיין שהוא זה שנמנע לקורבן, וכעת הוא מזכה את אחיו אמו, שכולם יאכלו יחד אמו את קורבן הפסח. ומיד שואלת הגמרא, שמע מינה, יש ברירה. לכאורה משמע מדברי המשנה שיש כאן ברירה, כי הרי מה הוא אמר? אני שוחט כעת את קורבן הפסח על מנת שמי שיכנס ראשון אחר השחיטה ממילא הוברר למפרע שאני המנתי אותו על הזבח, ואז ממילא כולם יחד יאכלו עמו. משמע שיש ברירה, כי מה הפשט שיש ברירה? שמחמת המעשה שעושה האדם כעת אני תולה שככה היה דעתו מלפני כן, ומשמע המשנה שלא אליבא דהלכתא, כי אליבא דהלכתא אין ברירה. עונה הגמרא, אמר רבי יוחנן, כדי לזרזן במצוות כאמר. בוודאי שפה הוא לא מתנה את המינוי על ידי מי שיגיע ראשון. הוא רק אמר כדי לזרזן במצוות, ובאמת הוא אמנה את כל בניו על קורבן הפסח מלכתחילה. רק שהוא אומר, מי שיגיע ראשון, הרי שהוא יזכה להיות האחראי על הזבח ולחלק כרצונו לשאר הבנים. אבל בוודאי אומר האבא, אני ממנה אותם מלכתחילה, אז אין כאן עניין של ברירה כלל ועיקר. הוא רק יצא זרזן במצוות שיגיעו כמה שיותר מהר לירושלים. די כאן יש לנו דקדק כך מדברי המשנה, כי הרי בסיפה הדקטן, מה כתוב שם? הוא מזכה איכב אמו. איך ייתכן שהוא מזכה איכב אמו אחר זה שהוא רק הומנה על הזבח? היא אמרת בישלמה דאמנינו מעיקרה שפיר. אם באמת האב המנה את כולם על הזבח, את כל הבנים, אני מבין איך ייתכן שהוא מזכה להם לאכול עם שר הזבח. אלא היא אמרת דלא אמנינו מעיקרה, שהאב לא המנה אותם עיקרה, אלא רק על זה שבא ראשון. אם כן לבד רדשחת מכם התמנו, איך הוא יכול להמנות אותם לזבח אחר השריטה? והרי יוצא כעת שהם אוכלים מזבח כזה שהם לא מנויים עליו. הזבח הרי אסור לאכל, אסור להאכילו לאלו שאינם מנויו. ואתנן, נמנין ומושכין ידיהן, מיד נראה את זה במשנה הבאה, ממנו עד שישחט. הלא, מתי הם רשאים להימנות או למשוך את ידיהם ממנו, לגבי משיכת היד ממנו, דהיינו, הביטול, המינוי, זה מחלוקת בין חכמים לרבי שמעון, כפי שמיד נראה, אבל בכל אופן, נמנין ומושכין ידיהם ממנו עד שישחט, רק עד השחיטה הם רשאים להימנות. אבל אחרי השחיטה לא רשאים להימנות, אז איך ייתכן? אלא שמע מינה, מה שמע המשנה שלנו, שאכן מדובר שהאב אמנה אותם עוד קודם לכן. ונגמר תנא מיחי, ברייתא מעין זה, מעשה וקדמו בנות לבנים, דהיינו מעין זה שאבא אמר אני ממנה את הזבח למי שמגיע ראשון, וקדמו בנות לבנים, אומרת הברייתא, ונמצא בנות זריזות ובנים שפלים. לא כתוב שם שנמצא שהבנות הם הומנו על הזבח והבנים לא. כתוב שהבנות זריזות ובנים שפלים. דהיינו יוצא שהבנות ניצחו, זה הכל. אבל בסופו של דבר, למרות שנאמר שם מעשה לגבי אותו אדם שאומר אני שוחט למי שיגיע ראשון, בוודאי שהכוונה היא לא מדובר לעניין זה, לעניין שהוא ממנה רק על מי שמגיע ראשון, אלא שהוא ממנה את כולם ורק רצה לראות מי יהיה זריז יותר ויהיהו נזכר שיהיהו ראש הזבח. אומרת המשנה, לעולם נמנין עליו עד שיהיה בו כזית לכל אחד ואחד. דהיינו, רשאים לצרף כמה שיותר אנשים, אין שום הגבלה, אבל רק להקפיד שיהיה כזית מן הזבח לכל אחד ואחד, כדי שקיימו מצוות האכילה. וזה הולך עליבא דמאן דאמר, שקורבן הפסח הוא אמור להישחט
רק עד כמה שיש כאן אנשים שיוכלו ממנו. כי עיקר שחיטתו, שלפי אוכלו תחוסו על השה, הוא לצורך האכילה. ולכן צריך שמלכתחילה יהיה בו כדי שיעור אכילה, ואכילה מעכבת. זה רק אליבא דאמן דאמר הזה. אליבא דאמן דאמר שאכילה לא מעכבת, אז אין צורך שיהיה לכל אחד ואחד כזית ממנו. חופן זה שאומרת המשנה, לעולם נמנין עליו עד שיהיה בו כזית לכל אחד ואחד. עוד אומרת המשנה, נמנין ומושכין את ידי ממנו עד שישחט. רשאים אלו המנויים, א', להימנות על הזבח, וכמו כן למשוך את ידי מהמינוי, שמבטלים את המינוי מהזבח, אבל כל זאת רק עד השחיטה. מהשחיטה ואילך אין שינויים. רבי שמעון אומר, עד שיזרק אדם. וכפי שאנחנו נראה, רבי שמעון חולק רק לעניין המשיכה, דהיינו הביטול, אבל לא לעניין ההימנות. לגבי ההימנות מודה רבי שמעון לתנא קמא, שאכן נמנים עד השחיטה. אבל לעניין הביטול, רשאים לבטל עד שיזרק אדם, שזה החותם של הזבח. שואלת הגמרא, מהי כמה השמלן? מה באה המשנה להשמיע לנו ברישה כשאמרה, לעולם נמנין עליו, עד שיהיה בו כזית לכל אחד ואחד. מה הפשט לעולם נמנין עליו? אני יודע שכל אחד ואחד שיהיה רשאי להימנות עליו, רשאי לעשות זאת. עונה הגמרא, הכמה השמלן? דאף על גב דאימנה עליו חבורה זו, חוזר ונמנין עליו חבורה אחרת. לכמה אנחנו נראה מחלוקת לרבי יהודה לרבנן, לעניין כאשר חבורה שנמנו על הזבח, משכו כולם את ידיהם מן הזבח. האם רשאים חבורה אחרת לבוא ולהימנות על הזבח או שלא? לפי רבנן כן, לפי רבי יהודה לא רשאים. באה המשנה כאן להשמיע דלא כשלטו של רבי יהודה בדף צדיק ט' ולומר שאכן גם כאשר משכו את ידיהם כל בני החבורה הראשונה, לעולם רשאים להימנות עליו. דהיינו יבואו בני החבורה האחרת וימנו על הזבח, גם אם לא נשאר כאן אדם אחד מבני החבורה הקודמת. למדנו במשנה את מחלוקתם של רבנן ורבי שמעון, נמנינו משכין את ידיהם שישחט. אומרת לגמרי אמר רבי מחלוקת להימשך. כל מה שנחלקו רבנן ורבי שמעון זה לעניין האם ניתן להימשך מהמינוי על הזבח בין השחיטה לזריקה או שלא, שלפי רבנן רק עד השחיטה אפשר, ולפי רבי שמעון אפשר גם בין השחיטה אבל עד הזריקה. דרבנן סברי מהיות מיסה, דהיינו מחיות הדסה, כלא נאמר הפסוק ואם ימעט הבית מהיות מיסה. ויש לנו ללמוד מה הפשוט ואם ימעט הבית, דהיינו אם ימעטו בני החבורה מההימנות על השה, שמושכים את ידיהם ומבטלים את מינויים על השה. אז מה שנאמר מיות מיסה, דהיינו בעוד היותו לשה, אז הם רשאים להתמעט, בעוד הוא חי בחיי חיותו. אחר שהוא נשחט, הם לא רשאים למשוך עוד את ידיהם מהמינוי. ורבי שמעון סבר, מהוויית דשה, מה פשוט מיות מיסה, דהיינו מהווייתו של השה, מכל המצווה שאפשר לעשות עם השה, וכעת עדיין יש עוד מעשים, עבודות רלוונטיות שעושים עם השה, עד מעשה הזריקה, שרק משעת הזריקה כבר אין בשה ממש כשה עצמו. ולכן, עד הזריקה רשאים הם למשוך את ידיהם, משעת הזריקה ואילך כבר לא רשאים, כי אין כאן הוויה של השה. אבל להימנות, אומר אביי, לעניין להימנות, עד 200 רשאים להימנות, דברי הכל עד שישחט. למה דאמר קרא? במכסת נפשות. והאדר נאמר, תחוסו על השה. דהיינו במכסת נפשות, זה הפשט של המינוי במכסת הנפשות. מכסה זהו המינוי שכמה שיותר באים ומתחברים יחד להימנות על הקורבן. ותחוסו זה מעניין שחיטה. דהיינו, רק אחר שנמנתם אתם יכולים לשחוט, ואחר ששחטתם אתם לא יכולים להימנות. תנא מיחי ברייתא מעין זה, נמנינו מושכין את ידיהן ממנו עד שישחט, לשיטת תנא קמא. רבי שמעון אומר, נמנין אמנם עד שישחט, אבל הוא מושכין לבטל את המינוי עד שיזרק אדם, וכפי שביאר אביי. אומרת המשנה, הממנה עמו אחר בחלקו, אדם שנמנה יחד עם בני החבורה על זבח אחד, כאשר בדרך כלל נמנים ביניהם אלו המנויים על הזבח, כל אחד נותן כסף מהצד שלו, כמה שבאים, אם הוא, יחד עם בני משפחתו, נותן כסף ומתחלקים בממון כלפי אותו השה. אותו אדם מבין החבורה מינה עמו יחד עוד אדם אחד נוסף, בלי להיוועץ עם שאר בני החבורה. אמר לו, בוא תאכל איתנו יחד. רשאין בני חבורה לתן לו את שלו, והוא אוכל משלו ואין אוכלים משלהם. השם בני החבורה לתת לו את החלק שלו, אתה כמה מגיע לך? עשירית, לדוגמה אם יש כאן מנויים עשרה, קח את העשירית שלך, מה שאתה רוצה תעשה עם החבר שלך, תן לו משלך, אבל אל תיתן לו משלנו ואל תמעט ממה שאנחנו ראויים לאכול מן הזבח.
אז יש שמבארים פה שזה עניין, בא המשנה להשמיע שהוא נחלק מהם, דהיינו שהם רשאים לחלק אותו כביכול שהוא יאכל כחבורה אחרת, ושומעים על עצם הרעיון, עצם הרעיון שהם יכולים לא להסכים שהוא יבוא ויוכל יותר מאשר מה שהוא קצב לו. אומרת הגמרא, היא באה לו, כך הסתפקו בבית המדרש, בני חבורה שהיו ידיו של אחד מהן יפות, בלשון סגי נאור, אדם שאחד מהם היה רעבתן, היה אוכל יתר על המידה. הם לא בנו על כך מלכתחילה כשהם מינו אותו, ולפתע הם רואים שהוא אוכל להם הרבה מן הזבח, לא משאיר להם. מה לעשות? מהו שיאמרו לו, תול חלקך וצא. הם יכולים לומר לו, קח את החלק לפי מה שהקצבנו לנו, הרי כל אחד שילם, קח לפי מה ששילמת, נחלק, וצא מכאן. זאת אומרת, תאכל בעצמך. מי אמרינן, מה צא אמר לו הקבליטון? האם הוא יכול לומר להם, הרי אתם הסכמתם שאני אמנה עמכם יחד, ולא אתננו תנאי כזה כמה כל אחד יאכל, ממילא אני רשאי לאכול ככל אהבת נפשי. או דילמה, מצאו למימר לה, כי קבלינן לתיקוני זביחה. הדעת הדאחת הדפמינן לא קבלינך. כל מה שקיבלנו אותך זה בכדי לתקן את הזביחה, דהיינו כדי שלא יהיה כאן נותר, אז לכן נמנינו כמה שיותר בכדי שנאכל את הזבח, שלא נותיר ממנו. אבל לא רצינו שתאכל יותר ממנו, לכן כל אחד נתן את כספו ונמנע לפי מידה, ולא צירפנו כאן הרבה אנשים כדי לאכול בדיוק כמה שאנחנו רוצים לאכול. אומר נגמר תושמה, בוא והוכיח לך, הלו, למדנו בדברי המשנה, הממנה אחרים עמו על חלקו, רשאין בני חבורה ליתן לו את שלו, והוא אוכל את שלו ואין אוכלין את שלהן. מה היא טעמה? למה באמת? לאו משום דהב אלי כידיים של אחד מהן יפות. למה יותר רשאים לומר לו, תפרוש מאיתנו, קח את חלקך ותשב בצד? למה? כי זה בדיוק כמו שידיים של אחד מהן יפות. כשאתה שאתה מביא כאן ממנה עוד אדם נוסף, אתה הרי צריך להאכיל אותו גם כן, לתת לו יותר מכדי הצורך. בדיוק כמו שאתה אוכל יותר מכדי הצורך, אז אולי אפשר גם כן, באופן כזה שהאדם אוכל יותר מכדי הצורך, להסיתו ולומר לו, לך תאכל בעצמך את חלקך. ואיס על כדעתך ידיו יפות, מה צה אמר לו, קבילתון? אם בידיו יפות שהוא אוכל הרבה, הוא יכל לענות להם, הרי קיבלתם אותי יחד עמכם. נווהי, כי ידיו יפות, שיהיה גם כן במשנה, אותו אדם שמצרף אדם נוסף, כי ידיו יפות, הרי קיבלתם אותי, אני רוצה גם לתת לאדם אחר. מזה שאנחנו רואים שהוא לא אומר ככה, משמע שאכן, גם בידיו יפות הוא לא יכול לומר ככה. אמרי, לא, באמת לא שייך כך להביא ראה מהמשנה, למה? כי יש הבדל בין אם הוא מביא אדם נוסף, לבין אם הוא עצמו אוכל יותר. דעות שני, כשהוא מוסיף כאן אדם נוסף, זה דבר שונה, למה? דאי נמי, תרוויו כחד מבני חבורה, הוא דאחלה, גם אם הוא והאדם הנוסף שהוא צירף אוכלים בדיוק כחלק, ככל אחד ואחד מבני החבורה, דיינו שניהם כאדם אחד, והם לא מפסידים כאן את שאר בני החבורה מבחינה ממונית. בכל אופן, מצי אמרי להם, רשאים עדיין לומר לו, דלא ניחלן איני שנוך רגבן, אנחנו לא רוצים שיבוא עמנו אדם זר ויוכל עמנו יחד, בלי קשר, אנחנו רוצים לאכול בינינו, לא רוצים שיצטרף אדם נוסף, לא אישרנו את זה. אז לכן יש להם כאן טענה נוספת כלפיו. אז אין כאן ראיה שגם באופן שידיו יפות שהוא בעצמו רק אוכל, שהם רשאים לומר לו, לך ויכול בעצמך, כי עדיין יש לו טענה, הרי קיבלתם אותי עמכם. אומרת הגמרא, תושמע בוא בוכיח מברייתא. אומרת הברייתא, ואת זה הבאנו גם כן לאי למדנו, השמש שאכל כזית בשר בצד התנור. שמש הוא נמנה כחלק מבני החבורה, והוא זה שהיה אחראי גם כן לשמש למלצר בסעודה, וכמו כן לצלוט את הצלי. והוא כשהוא עמד לצד התנור, הוא טעם מעט ממנו. אם היה פיקח ממלא קריסו ממנו, הרי כפי שלמדנו, פה אנחנו הולכים על איבא לשירתו של רבי יהודה, שלא רשאי לעקור ממקום למקום. התחלת לאכול כאן, אסור לך לעקור למקום אחר. אז הוא בטעות אכל שם את הכזי. אז מה אנחנו אומרים לו? אם הוא היה פיקח, ממלא קריסו ממנו, תאכל כמה שאתה צריך שם, וגמרנו. אבל אם רצו בני חבורה לעשות טובה עמו, באין ויושבין בצידו ואוכלין, דברי רבי יהודה. אם הם רצו, בני החבורה, שלא לקפח אותו, שהוא יעמוד לבד שם, אז יכולים להצטרף אליו ולסעוד יחד עמו. מדייק את הגמרא, רצו אין, לא רצו לא. משהו שאם הם לא רצו, הם רשאים לומר לו, אתה אל תטריח אותנו, תישאר שם, תאכל, אכלת בטעות, תישאר, תאכל שם, אנחנו לא רוצים לתרוח יתר על המידה. אנחנו יכולים להישאר במקומנו. והמי, למה? נעים עליו, הקבילתון, שאומר להם, אתם הרי קיבלתם אותי לאכול יחד עמכם, אז בואו תתאמצו יחד ו תאכלו עם יחד, אולי יש בכך טענה. עונה הגמרא, שני הטעם, דאמרי לה, כי קבלינך עדת דנית רכך, כמן, למית רכלן לדידך, לא קבלינך.
הלו, למה קיבלנו אותך להימנות על חלק מהחבורה שלנו? למה? כדי שתשמש כמלצר. לנו שאתה תתרח בעבורנו. שאנחנו נתרח בעבורך, לא לזה צירפנו אותך. ולכן, הם רשאים לא לרצות לבוא ולישב לצידו. אנחנו אמרנו, רצו, ישבו לצידו. לא רצו, לא רצו. אבל מי אמר לך שבמקרה כזה, שבא האדם וידיו יפות, דהיינו אוכל כרעבתן בסעודה, אוכל יותר על המידה, שכאשר הוא בא ואומר להם קבילטון, שבאמת זה לא טענה שיכולה להתקבל. קיבלתם אותי להיות כחלק ממכם, בין אם אני אוכל מעט, בין אם רב, לא התנתתי ממי לפני כן. ולכן פה אולי באמת טענתו מתקבלת. אז אין לנו להוכיח משם. אומרת הגמרא, תושמע. כתוב, בני חבורה שהיה ידיו של אחד מהן יפות, מפורשות כתוב הברייתא, רשאין לומר לו, תול חלקך וצא, ולא עוד, אלא אפילו חמישה ועשו סיבולת. סיבולת זו היא סעודת רשות. דהיינו, נמנו על איזה אחד מהסעודות בלי קשר לנושא של קורבן הפסח. נמנו ביניהם וכל אחד שם כסף על הסעודה ויחד אוכלים. רשאין לומר על אותו זה שאוכל כרעבתן הרבה, תול חלקך וצא. לא רק בקורבן הפסח שיש כאן עניין של מנויים על הזבח שכל אחד אוכל כמידה, גם בסעודה רגילה יכולים לומר לו תול חלקך וצא. הנה לנו פשיטות מהברייתא למה ששאלנו, אומרת הגמרא, שמע מינה. מבררת הגמרא, מהי ולא עוד? מה בא הברייתא לרבות בעניין סעודת הרשות? מה הפשט ולא עוד? דהיינו שיש כאן חידוש בסעודת הרשות. אומרת הגמרא, לא מבעיה כאמר. דהיינו, לא מבעיה פסח. דמעצה אמרי לי, כי קבלינך לתקוני זביחה, לא רק בקורבן פסח שיש להם טענה כלפיו. מה שקיבלנו אותך להימנות יחד עמנו, זה תקון לזביחה בשביל שלא יהיה כאן נותר, אבל לא בשביל שתאכל לנו את כל הזבח. אז יש להם טענה טובה כנגדו. אז אולי דווקא לגבי קורבן פסח, הם רשאים לומר לו, תיקח את החלק שלך וצא, ואולי בסעודת הרשות, שאין כעניין של תקון לזביחה, הוא יכול לומר הרי קבליטון, אלא אפילו סיבולת, נמי, דצבת בעל מהו, רשאים לומר לו, תול חלקך וצא. זה החידוש שיש לנו לומר לעניין סעודת הרשות. איקא דאמרי, יש שבאים ואומרים שלא זה היה הספק כפי שראינו ברישא של דברי הגמרא בבית המדרש, אלא לא יבעיה לן. דהיינו שבמקרה כזה, שאדם בא ואוכל וידיו יפות, אוכל כרעבתן, זה ודאי שיכולים לומר לו, תול חלקך וצא כפי שראינו בדברי הברייתא, לא על זה הסתפקו בבית המדרש, אלא חיודי יבעיה לן, בזה הסתפקו. בני חבורה רשאין לחלק או אינן רשאין לחלק? בני חבורה באופן כללי. האם כעת הם רשאים לחלק, דהיינו, שאלו יאמרו, אנחנו נוטלים את חלקנו ואוכלים, ואלו יחלקו ביניהם, רשאים לחלק לשתי חבורות או שלא. ועל כך אומרת הגמרא, תושמע, למדנו, בני חבורה שהיו ידיו של אחד מהן יפות, רשאים לומר לו, תול חלקך וצא. דהיינו, ידיו יפות אין, אין ידיו יפות, לא. שמע מינה. משמע מדברי הברית המפורשות, שרק כאשר יש עילה לחלק את בני החבורה, שייך לחלק. כאשר לדוגמה, אדם אוכל יתר על המידה, אומרים תול חלקך וצא, ואז נחלקים לשתי חבורות. אבל באופן כללי, כשאין שום עילה לחלק את החבורות, אסור להם להיחלק לשני חבורות, צריכים הם לאכול יחד כמה שנמנו, והחלו לאכול כחבורה אחת. עומד גמר רב פאפה ורבונה ברדה רב יהושע, אריבו ריפתה בעד הדדה. רבונה ברדה רב יהושע ורב פאפה ישבו וקבעו סעודה בצוותא ביניהם. היו שותפים שווים באותה הסעודה. עדי אכיל רבונה ברדה רב יהושע חדה, אכיל רב פאפה ארבע. עד שהספיק לאכול רבונה ברדה רב יהושע חלק אחד מהסעודה, אכל רב פאפה פי ארבע ממנו. ראה רבונה ברדה רב יהושע שזה לא כוחות, זה לא שווה לו. אם כן אמר לי, פלג לי, בוא נחלק את הסעודה, כל אחד יאכל לעצמו, וגמרנו, שאני לא אפסיד עוד ממה שאתה מפסיד לי בסעודה. אמר לי, הלא רב פאפה, קבילטון, הלא קיבלת אותי עליך שנהיה שותפים יחד באותה הסעודה, אתה לא יכול להפריש אותי החוצה, לא יכול להוציא אותי משם. איתי וקולהנה טיובטה, שאל עליו רבונה את אותן השאלות שהבאנו לאל, א' מהמשנה שלנו לגבי אדם, שהיה מבין המנויים על קורבן לפסח והביא עמו יחד אדם אחר, שרשאים בני החבורה לומר לו, צא ואכול אתה וחברך בעצמך, תול החלק שלך וצא, אז אומר לו רבונה, גם אני אומר לך, תול חלקך וצא, כמו כן, הקשה עליו מעניין השמש, הברייתא שהבאנו, שרשאים בני החבורה לא לרצות לאכול לצד השמש, מחמת שהוא מטריח אותם בעניין הזה, דהיינו שאין פתחון פה, לא לשמש ולא לזה שהביא יחד עמו אדם אחר, שיוכל עמו יחד לומר קבילטון, שאם יש עילה טובה, יכולים להפריש אותו משם. אז הייתי בכהן את יובטה, ושנה כדי שאינן, ותירס לו כפי שתירצנו לאל,
על אותם אלו, שעל דברי המשנה אמרנו שמדובר כשהוא הביא עמו אדם אחר, והם יכולים לומר אין רצוננו באדם זר, ואומר לו פה לא מדובר באדם זר, וכלפי השמש, גם שם אומרים לו אנחנו הבאנו אותך כדי שתשמש אותנו, לא כדי שאנחנו נשמש אותך, טענות צודקות, אבל פה אומר לו שלנו שווים, ממילא אני יכול לומר לך, קיבלת אותי עליך, הייתי ובני חבורה, שאל אותו רבונה מאותה הברית שנאמר שבני חבורה שנמנו ובא אדם וידיו יפות ואכל, מפורש כתוב שם שאומרים לו תול חלקך וצא, אמר לה, אתם דאמרי לי, יקביל לך לתיקון הסביחה. אומר, שמה מדובר לגבי זבח, פה מדובר בסעודת הרשות. אז לכן שמה, קיבלנו לך לתיקון הסביחה, לא קיבלנו שתבוא ותאכל יותר מעניין המידה, יכולים להוציא אותה והוא לא יכול לומר להם קבילטון. אבל פה זה סעודת הרשות, אני יכול לומר לך קבילטון. הייתי וסיבולת, פלג לי, שאל אותו רבונה מהסיפה של הברייתא, מהסיבולת, סעודת הרשות, שראינו שגם שם אומרים לו, בני החבורה, תול חלקך וצא, ולכן רב פאפה הודה לו וחילק לו את חלקו. כמובן שלא מדובר שרב פאפה היה אדם רעבתן. זה לא שפשוט דרך אכילתו, הוא אכל מהר יותר מאשר רבונה ברית הרבשוע, זה הכל. אומרת הגמרא, אזל עריף בעד הרבינה. הלך רבונה ברית הרבשוע וקבע סעודה בשותפות יחד עם רבינה. עד אכיל רבונה ברית הרבשוע חדה, אכיל רבינה תמניה. ופה כבר רבינה אכל פי שניים. דהיינו, עד שאכל רבונה ברית הרבשוע אחד, פה רבינה אכל כבר שמונה חלקים מאותה סעודה. אמר, ואמר לו רבונה ברית הרבשוע, 100 פאפי ולא חדה רבינה. עדיף לי 100 רב פאפה לאכול איתו, ולא לאכול פעם אחת סעודה איתך. יש שמחשבנים כאן את החשבון שהוא יוצא יפה מאוד, למה יוצא שאם רב פאפה אם הוא אכול איתו 100 פעמים, זה היה מגיע לפעם אחת שהוא אוכל עם רבינה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, ברייתא, הממנה אחרים עמו על פסחו ועל חגיגתו, גם לגבי קורבן חגיגה, אנחנו מדברים לגבי קורבן חגיגה שקרב ביום 14, בכדי שקורבן הפסח יאכל על הסובה, יש צורך להמנות עמו יחד בני אדם על אותו הקורבן. אז בואו נדבר לאדם שממנה אחרים עמו על פסחו ועל חגיגתו, והם נותנים לו מעות בעבור המינוי, מעות שבידו חולין, דהיינו שהקדושה שלהם עוברת על קורבן הפסח, והם יוצאים לחולין. והמוכר עולתו ושלמיו, לא עשה ולא כלום. אדם שיש לו קורבן עולה ושלמים לצור כל כפרתו, והוא מוכר אותם, לא עשה ולא כלום. דהיינו, שקודם כל הזבח לא עובר לשם בעלים אחר, ומעות כל שניפלו להם דבר, ומעות, בין אם היו כאן מעות בדיוק כשווי העולה והשלמים, בין אם היו כאן יותר משוויים, יפלו להם דבר. דהיינו, שאותו הלוקח הפסיד, וכל המעות שהוא שילם הולכים ונתרמים לקיץ המזבח. כידוע ישנם י' ג' שופרות, מעין קופות שעשויות כמעין שופר. למה שופר? שיש לו פה צר ולמטה רחב, שלא יוכלו אנשים להכניס את הידיים שם, רק להניח את המעות. וחלק מהם היו לצורכי קורבנות נדבה. ויש שם שופר ששם היו נותנים לצורכי עולה לקיץ המזבח. כל כאלו, כפי שעוד למדנו לעניין אשם וכדומה, שנתרמים אחר ש... נפל בו פסול, שנתרמים לקיץ המזבח. כך גם כאן, אותו הלוקח לוקח לאותם אדמים, הוא לא מחזיר אותם לעצמו, מניח שם את אדמים וקונים באותם האדמים קורבנות עולה לקיץ המזבח. כשהמזבח עומד בטל, מקריבים עליו קורבנות ציבור שקריבים כקורבן עולה. שואלת הגמרא, וכי מאחר זה לא עשה ולא כלום, מעות עמי פלולין דבר, אם לא היה כאן כלל מקח בקורבנות עולה ושלמים, למה אותן המעות נופלות לנדבה? שיחזור המקח ויתבטל ויקבל הלוקח את ממונו. אמר רוב כנסה, יש כאן כנס שאנו מטילים על הלוקח, כפי דאם ראינצ'ה, כך רשי כאן מביא, שלא האחבר גנב אלא האחור גנב, לא המוכר השם אלא זה שקונה השם, שהוא הציע לו דמים בכדי שימכור לו. ואנחנו קונסים את הלוקח ואומרים, דמיך לא חוזרים אליך, כי ניסית כאן לקחת הקורבנות שהאדם אחר היה אמור להתכפר בהם, על כן יפלו המעות לקיץ המזבח. ומאי כל שהן, מה זה מה שנקטה הברייתא, ומאות כל שהן יפלו לנדבה, אף אגב דלא אבו שבו אלא ארבעה ויאבו לחמישה, גם אפילו בהי יתר הנמי יכנסו רבנן, אפילו שהוא שילם לו חמישה והזבח שווה רק ארבעה, בכל אופן קונסים אותו רבנן גם על זה היתר, שיכול הלוקח לומר אני נתתי לו זה רק בתורת מתנה, לא קשור לזבח, קונסים אותו גם על זה, כדי שלא יעשה את אותו מעשה בפעם הבאה. עד כאן מסכת פסחים דף פי תת.